תודה גדולה מאוד, קודם כל לשוטרת המצוינת ליז. אנחנו שמחים לחגוג את היום הזה כאן איתכם. שיהיה לכם אחלה חג ויום טוב, תודה. יפה, איזה צבע אני אוסיף? צהוב, איפה אני אשים צהוב? צהוב וכתום? תודה לכם שאתם משתתפים איתנו ואנחנו אוהבים אתכם מאוד ואנחנו כמובן תמיד לצדכם. אז אני רוצה להגיד גם לאגף השיטור והקהילה, תודה על מה שאתם עושים בעבור המחוז. אני חושב שאנחנו מרגישים אתכם כל השנה, זה לא רק בט"ו בשבט, זה כל הזמן, ואני חושב שאתם עושים צעד ומעשה מאוד מאוד חשוב גם לילדי המחוז וגם לתושבי המחוז. אז שיהיה לכם חג שמח, שיהיה לכם יום נעים למרות שקצת קר, אבל שיהיה לכם יום נעים בנפש, ושתמשיכו לעשות פעילות חברתית, כל אחד ביכולת שלו ובתחומים שהוא מבין, ושיהיה לכם יום מוצלח.